מה קורה אנשים? כאן אילי והגעתם לפרק הראשון של הסדרה שבה אני משתף אתכם את דעותיי לגבי בעצם שחקנים שצריכים לפחות לדעתי האישית לקבל אפרייט בפיפה 18. אם נהנתם מהסרטון הזה ואני מקווה שתהנו ממנו, תנו בלייק, תלחצו על כפתור הסובסקרייב ועל הפעמון של לידו כדי לקבל הצהרות על כל סרטון שעולה. איכות השמע לא הכי טובה, אני יודע את זה, כבר הזמנתי מיקרופון שאמור להגיע בין שבוע ל10 ימים. מקווה שתהנו מהסרטון הזה, יאללה ביי. השחקן הראשון שלנו הוא בלוטי, שנתן עונה מדהימה במדי טורינו. נתתי לו 4 נקודות נוספות לדריבל, 2 נקודות נוספות לפיזיות ועוד 6 נקודות נוספות לביתה המטורפת שיש לו במציאות. מבחינת רייטינג כללי העליתי לו ב1 והוא בסך הכל 81 רייטינג. השחקן הבא הוא קיליאן אמבפה. חוץ מזה שהוא שחקן ענק אין מה להגיד, בן 18 שהצליח לעשות מה שהרבה שחקנים בני 30 ומעלה לא הצליחו. שחקן ענק שכנראה יחתום בריאל מדריד, הכל תלוי בשתי הצדדים, אבל כרגע הוא במונקו. הוספתי לו 8 נקודות דריבל, 13 נקודות פיזיות, כי הוא פיזי מאוד ולא חלש בכלל, 5 נקודות פאסינג, 18 נקודות שוטינג, כי יש לו בעיטות פשוט אדירות במציאות, ו11 נוספים לדירוג הכללי שלו, ושמתי אותו על 82 רייטינג. הסיבה שהוספתי לו הרבה בכל נתון זה בגלל שהוא היה פשוט זוועה בפיפה 17. אם הייתי שם אותו באולטימטים בגלל שלא ידעו שהוא כל כך טוב, אז בואו נמשיך אל השחקן הבא. השחקן הבא הוא טימו ורנר, שעבר עונה מטורפת עם לייפציג מהליגה הגרמנית. טימו ורנר היה השחקן המפתח של הקבוצה והבקיע הרבה שערים. הוספתי לו 2 נקודות דריבל, 9 נקודות פיזיקה, כי הוא פיזי מאוד ומצליח להתמודד כל כך הרבה עם שחקנים כל כך חזקים מולו, 2 נקודות שוטינג ו5 נקודות פאסינג בעצם, 3 נקודות לרייטינג הכללי והפכתי אותו לשחקן 80 רייטינג. הגעתם לפינת הליגיונרים שלנו. בפינה הזאת, כל פרק הזה אני הולך להראות לכם 3 ליגיונרים שלדעתי עשו עונה מדהימה בקבוצות שלהם ומגיע להם לקבל שיפור לפיפה 18. נתחיל מביברס נטרו, הכובש המצטיין של צסקה מוסקבה כשהוא קשר אחורי בכלל. שחקן אדיר שמשחק בליגה חזקה מאוד ולא קלה בכלל, וזה לא מובן מאליו מה שהוא עושה שם. הוספתי לו 2 לדריבל, 2 לפייס, 6 לשוטינג, 4 לפאסינג, 1 לפיזיות, והוספתי לו 4 לרייטינג הכללי. הפכתי אותו מנון רר לרר, שחקן מצוין שנותן לישראל גאווה, לא משנה באיזה משחק הוא משחק. הליגיונר הבא והשני בסרטון הזה זה תומר חמד הנהדר. תומר חמד שעזר עם שערים נפלאים לעלות עם הקבוצה שלו לליגה שיש שיגידו הליגה הטובה בעולם, הפריימר ליג. הוספתי לתומר חמד 3 פיזיות, 4 דריבל, 3 פייס ו5 פאסינג. את כל הסטטים האחרים השארתי כמו שהם, כי לדעתי ככה זה צריך להיות. תומר חמד הוא לא שחקן כל כך מהיר, אבל שחקן עם ראיית משחק מצוינת, פיזיות ודריבל לא רע בכלל. תומר חמד בפיפה 17 היה סילברר, ואני נתתי לו לפיפה 18 קלף נון רר. העליתי לו את הקלף ל4 נקודות דירוג נוספות, ככה שהוא 76 רייטינג. אני מקווה מאוד שתומר חמד ייצג את ישראל כמו שצריך גם בליגה הטובה בעולם.